תודה שחזרתם לאוצר. איך אני אומרת כמו דוגמנית. הוא מצפצף לי. מהתחת שלי. תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני מארחת כאן את החברה המהממת שלי. אז בואו נקבל אותה, למרות שהיא כבר פה. נוי איידן! זאת אני, אם אתה לא יודע. טוב, אז היום אנחנו הולכות להכין קפה קוריאני, בגלל שאני ונוי ככה מכורות לקפה, מכורות. אז החלטנו לעשות קפה קוריאני, אבל עם סטייל. מה זה סטייל? ספרי לנו על סטייל. הולך להיות, אני לא יודעת איך היא הולכת לעשות, אז היא הולכת ללמד אותי, אבל יהיה זה פרח וקרח. ומלח, לא סתם. לא מחר, זה טוב. אז אם באת לך לדעת איך מכינים, לדעת, וואי, עושה לי פדיחות, אני הולכת. אז אם באת לך לדעת איך מכינים, איך מכינים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. פשוט הייתי צריכה לשתוק, הוא ידעת לך להגיד את זה לבד. נכון. כזאת, אוקיי? את הצלחת אנחנו מחזיקות ביד. אוקיי. ומתחילות, קודם כל הצנטר, את רואה, הוא בצורת טיפה. צנטר! ואני מזלפת קודם כל ערימה, אוקיי? ערימה. אימוג'י של קקי. בדיוק. עכשיו אני עושה, אני מסובבת איתי את הצלחת, אוקיי? אני מתחילה בעלי כותרת הראשון, פשוט מסובבת את הצלחת תוך כדי שאני לוחצת. אוקיי. ואז אנחנו מתחילים לזלף עלי כותרת, מצד לצד. פשוט מזלפים. פשוט. עלים, זה קל, מה? מה אני אגיד אם אני יכולה לעשות את זה? את יכולה לעשות את זה, ואת גם מצליחה לעשות את זה. אוקיי. אני מזלפת תוך כדי שאני מסובבת את הצלחת. אוקיי, ככה? כן, בדיוק! אוקיי, הבנתי את הקטע, הבנתי את הקטע. כן, טוב! אין, כשאני מבינה את השטנץ, אף אחד לא יעצור אותי. טוב! פה חסר לך? נכון. טוב, בוא נספר! נוי עשתה את זה. נוי עשתה את זה. אני עשיתי את זה. נוי עשתה את זה. אני מושג. אני בשוק, אני בשוק. לא, אבל כשמבינים את הקטע זה סבבה. וואו, מה קרה פה עכשיו? אני לא מאמינה שזה קרה עכשיו, אני לא מאמינה שזה צילם לי את זה. בואי, איזה שפריץ על הדשא. טוב, אז עכשיו באמת נעבור למבחן טעימה. בשתי ידיים להחזיק את זה. ומערבבים בעצם את הקפה עם החלב. תודי שזה חולשה. זה אחרי שהאורח כבר התפעל מהיופי המרשים, והוא הולך למבחן הטעימה. וואי! מרענן! ושתדעי לך, גילוי נאות, אני לא שותה קפה עם סוכר. וזה ממש טעים לי. איזה כיף! כן, זה... וואי, זה היסטרי, האמת שחשבתי שזה סתם גימיק, אבל זה ממש טעים. זה ממש טעים. וזה ממש מגניב, זה פלאפי כזה. וואי, וזה קר וכיפי. אז בזמן שאנחנו שותות כאן את הקפה הקוריאני שלנו, אז לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ, אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לנו בתגובות עוד רעיונות לאיזה גימיקים, אם אתם מכירים מהרשת, מחול, מאיפה שבא לכם.
ואם אתם לא עוקבים אחרי הערוץ של נוי, זה הזמן להיכנס. אני משאירה לכם קישור בין תיבת המידע, יש לה ערוץ מוזיקלי מהמם, ותספרי להם שבקרוב יעלה גם סרטון ביחד שם. אז אם בא לכם לראות את שירן בווייב קצת אחר מהעוגות, את תיכנסו אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, תרשמו לנו למטה בתגובות אם אתם רוצים שנעשה עוד סרטונים ביחד, וזהו, ונתראה בסרטון הבא. וואי, בדוק. ביי, אוש.